אתה לא דואג לדמוקרטיה, אתה לא דואג למדינה, אתה דואג לביבי. אתה לא מתבייש? אתה מגן הדמוקרטיה? שנים, 12 שנים ברציפות, הפקרת את הנגב, הפקרת את הגליל, יצרת מצב של חוסר משילות בדרום, בצפון, בלוד, ברמלה. ראינו את זה גם בשומר חומות. עזה חייבת להיות יותר קטנה בסוף המלחמה. א', זה עניין ביטחוני. להרחיב את הפרימטר. נכון, גם במזרח וגם בצפון. והם צריכים לאבד את השטח הזה. אחד, זה ביטחונית. שתיים, מחיר הפסד שהערבים מבינים. בתקופה שלך, במשמרת שלך, המשילות קרסה כי גילית החולשה. אז עכשיו שאנחנו באים לתקן, שאנחנו באים להילחם, אתה בא ומפריע? לפחות שב בצד, אל תפריע.